שיעור מתורתו של רבי נחמן מברסלב. האזנה נעימה. טוב, אז אנחנו נתחיל בתורה עין ג' חלק ב', וגם מתאים לאלול וגם מתאים לראש השנה. מי שרוצה לזכות לתשובה יהיה רגיל באמירת תהילים, כי אמירת תהילים מסוגל לתשובה. תורה עין ג' בליקוטי מוהר"ן חלק ב', כי יש נון שערי תשובה וממתת שערים יכול כל אדם להיכנס בהם ולהשיגם. אך שער החמישים הוא בחינת התשובה של השם יתברך בעצמו כביכול, כי גם אצלו יתברך מצינו בחינת תשובה, כמו שכתוב שובו אליי ואשובה עליכם. ואלו הממתת שערי תשובה הם בחינת ממתת אותיות שיש בשמות 12 שבטיה, כי כל שער ושער יש לו אות מממתת אותיות השבטים. והנה הכל חפצים להיראה את שמך, ואף על פי כן לאו כל אדם זוכה לעשות תשובה, כי יש אחד שאין לו התעוררות כלל לתשובה, ואפילו מי שיש לו התעוררות לתשובה אינו זוכה להגיע אל האות והשער של תשובה שייך לו. ואפילו אם מגיע לשם, יכול להיות שהשער של תשובה סגור, ומחמת כל זה אין האדם זוכה לתשובה. ועל ידי אמירת תהילים, אפילו מי שאין לו שום התעוררות לתשובה, הוא מתעורר לעשות תשובה, וגם זוכה על ידי תהילים להגיע אל השער והאות השייך לו. לפתוח השער, נמצא שזוכה על ידי תהילים לעשות תשובה. וזה בחינת, מה שכתוב על דוד המלך, נאום הגבר הוא קם על. דרשו רבותינו זכרונם לברכה שהקים עולה של תשובה. ונעים זמירות ישראל, כי על ידי בחינת נעים זמירות ישראל, דהיינו ספר תהילים שיסד, על ידי זה הוקם עולה של תשובה, כי על ידי תהילים זוכים לתשובה כנ"ל. וזה שאמרו אבותינו זיכרונם לברכה, לא היה דוד ראוי לאותו מעשה אלא כדי להורות תשובה ליחיד. נמצא שעיקר הוראת התשובה על ידי דוד המלך, ועיקר התשובה של דוד המלך הוא ספר תהילים, שאמרו בהתעוררות גדול מאוד וברוח הקודש, עד שכל אחד ואחד כפי מה שהוא יכול למצוא את עצמו בתוך ספר תהילים ולזכות לתשובה על ידי אמירת תהילים כנד. ועיקר הזדקחות 12 שבטי יה שהם ממתת אותיות שהם בחינות ממתת שערי תשובה היה במצרים, שהוא בחינת מיצר הגרון, שהוא בחינת תשובה הילאה. ועל כן אחר שנזדקחו שם במצרים
וזכו לצאת משם, ספרו ממתת ימי הספירה, שהם כנגד ממתת שערי תשובה, שהם בחינת ממתת אותיות הנ"ל. וביום החמישים, אז וירד השם על הר סיני, זה בחינת ואשובה עליכם, בחינת התשובה של השם יתברך בעצמו, כביכול, בחינת שער החמישים כנ"ל. וזהו, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב איש וביתו. סופי תיבות הם אותיות תהילים ואותיות תשובה, כי על ידי תהילים זוכים לתשובה, שהיא בחינת שמות בני ישראל הבאים מצרימה. כי ממתת שערי תשובה הם בחינת ממתת אותיות שיש בשמות בני ישראל הבאים מצרימה להזדקך שם כנ"ל. וזה שאנו רואים שבימי תשובה, דהיינו באלול ועשרת ימי תשובה, כל ישראל עוסקים אז באמירת תהילים, כי אמירת תהילים מסוגל לתשובה, ועל כן הוא דבר גדול מאוד לעסוק תמיד באמירת תהילים, כי תהילים הוא התעוררות גדול מאוד מאוד להשם יתברך, אשרי שיוחז בו. עכשיו זכינו ברוך השם לט"ו באב. ט"ו באב נקרא יום תבר מגל, יום ששוברים בו את המגל. הפירוש הפשוט שלא קורטים יותר עצים למערכה, כי מתחילה השמש להיחלש ויכולים להיות תולעים בעצים, אבל ברמז של הדבר שנשבר הדין, יום שבירת הדין, ט"ו באב, ומתחיל להעיר ההערה של חודש אלול, עד שיש נוהגים כבר עכשיו במכתבים שלהם לכתוב לשנה טובה תיכתב ותיחתם, ואתם יכולים כבר ליישם את זה. ועוד מעט אנחנו, עוד ימים ספורים, אנחנו כבר ב-40 יום לפני ראש השנה. אנחנו יודעים ש-40 יום לפני כל דבר שמתרחש מתחיל ההערה שלו יותר חזק, יותר ביתר סט. וגם אב, אותיות אלול בא, אז אנחנו מתקרבים לימי תשובה. ופה רבנו מגלה לנו את הכוח המיוחד שיש לתהילים בעניין של תשובה. רבנו אומר, מי שרוצה לזכות לתשובה יהיה רגיל באמירת תהילים. קודם כל, תשובה זה זכות, זכות משמיים שפותחים לאדם את הלב, שבאמת הוא מתעורר, שבאמת הוא רוצה את הקדושה, שבאמת הוא רוצה להשתנות, שבאמת הוא מתחרט, יש לו חשק להשתנות, זכות. תכף נראה שרבנו אומר, גם מי שרוצה לעשות תשובה, זה לא כל כך פשוט, זה לא כל כך, הנה אני רוצה, אז זה כבר קורה לי. אז מי שרוצה לזכות לתשובה, יהיה רגיל באמירת תהילים. אז אם פעם אחת הוא יגיד תהילים, זה דבר מצוין. אבל העיקר שרבנו מדבר עליו, הכוח של הדבר, זה הרגילות. וככה באמת זה בכל הדברים של הקדושה, לא רק בתהילים. כל דבר של קדושה, הכוח שלו להשפיע על הבן אדם, לשנות אותו, זה הרגילות שלו. שזה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אם אדם יגיד יום אחד, יגיד שבוע אחד, כל תהילים פעמיים כל יום, זה לא כל כך חזק כמו שהוא יגיד כל יום פרק תהילים במשך שנה. התמדה, רגילות, עוד פעם, עוד פעם ועוד פעם, רגילות. כל אחד, לפי כוחו, מי שיכול להגיד תהילים של יום, מצוין, ככה הוא גומר כל שבוע את כל הספר. מי שיכול להגיד כל יום פרק, מצוין. ואנחנו נדבר בהמשך שרבנו גילה את התיקון הכללי, שזה תרכיב של תהילים, שכל הכוח של תהילים נמצא בתוך 10 מזמורים. ויש מנהג מהרב יצחק ברייטר, השם ינקום דמו, מנהיג חסידי ברסלב בפולין שנהרג בשואה, שהוא תיקן להגיד תיקון הכללי כל יום. זה לא דבר שרבי נחמן אמר, אבל אנחנו נדבר על זה בהמשך, על הכוח הזה, הרגילות הזאת של אמירת תיקון הכללי כל יום. עכשיו אנחנו מדברים על תהילים באופן כללי. מה הכוח המיוחד של תהילים שמסוגל לתשובה? רבנו אומר, יש 50 שערי תשובה. אז מה זה העניין הזה של 49, 50 שערים? מה העניין הזה? שאנחנו ראינו את זה, רואים את זה בהרבה דברים. בפרט אנחנו רואים את זה במשך השנה בספירת העומר. 49 שערים. אז יש לנו כל יום, 49 ימי הספירה, יש לנו ספירה אחרת. יש לנו חסד, גבורה, תפארת, ובשבוע הראשון יש חסד שבחסד, גבורה שבחסד, וכן הלאה. אז ניתן דוגמה פשוטה, מה זה נקרא 49 שערי תשובה. אם אדם לא עושה תשובה, אז איך הוא מתנהג בגבורה שבחסד? למשל, מה זה גבורה שבחסד? כוס מים זה גבורה שבחסד.
למה? כי המים זה החסד, השפע שאני רוצה אותו, והכוס זה הגבורה, הצמצום, הגבול שבתוכו אני מקבל את השפע. ואם אני רוצה לעשות חסד לילד שלי, אני רוצה לתת לו משהו לאכול, אז זה חסד. אבל אם אני אומר לו, די, אל תאכל יותר ממתקים, זה כבר לא טוב, אז זה גבורה שבחסד. אני רוצה לעשות לו טובה, אבל אני אומר לו, מספיק, לא צריך להגזים. אז הגבורה שאני עושה זה בגלל החסד, זה לטובתו. אז ככה זה בכל הספירות, בכל המידות, בכל התכונות, יש כל מיני צורות שבן אדם מתנהג, וכל הצורות התנהגות זה 49 ספירות. 7 כפול 7. הרי יש 10 ספירות, אז למה לא 100? כי 7 כפול 7 זה השבע התחתונות. מגבורה עד מלכות. עכשיו, מה זה נקרא שערי תשובה? אנחנו יודעים שעם ישראל במצרים היו ב-49 שערי תומעה, ויצאו במשך ימי הספירה 49 שערי קדושה. אז הנה נתנו דוגמה של גבורה שבחסד. מה שייך פה תומעה ומה שייך פה קדושה? אז כל דבר שבן אדם עושה, כל פעולה הכי קטנה שהוא עושה, יש בזה אפשרות שהוא יעשה את זה מצד התומעה, מצד הגאווה, מצד הטבע, מצד המידות הרעות שלו, ויש אפשרות שהוא יעשה את זה בקדושה, לשם שמיים, כפי רצון השם, בכל תנועה שהוא עושה. אנחנו רגילים לחשוב שתשובה, מה זה תשובה? אם אחד שיקר, עכשיו הוא עושה תשובה, הוא מפסיק לשקר. נכון, זה באופן כללי. אם אחד גנב, אם אחד חילל שבת חלילה, אם אחד עשה איזה דבר נגד רצון השם, אז עכשיו הוא חוזר בו ומתחרט, הוא עושה תשובה. זה נכון. אבל תשובה היא מתפשטת הרבה יותר. תשובה היא על כל דבר שבחיים. למשל, אם, כמו שנתנו דוגמה, אם אחד אומר לילד שלו, אני לא רוצה יותר שתאכל, או אני לא רוצה שתלבש את הדבר הזה, אז זה יכול להיות גבורה שבחסד. השאלה איזה גבורה שבחסד זה? אם הוא מתכוון רק לטובת עצמו, לטובת כבודו, נגיד הוא רוצה שהילד שלו ילמד, למה שילמד? לא בשביל שהילד שלו יהיה ירא שמיים ויכיר את התורה, אלא בשביל שכולם ידעו איזה ילד מוצלח יש לו, שכולם יכירו איזה כבוד, יהיה לו כבוד למשפחה. אז זה נקרא שערי תומעה. כי עכשיו הוא לא מסתכל עכשיו מה טובת הילד, הוא אומר לו, אתה חייב להצליח שלא יהיו פה בושות למשפחה. זה נקרא שערי תומעה, הוא חושב רק על עצמו, לא חושב על הילד. אולי אתה מלחיץ אותו יותר מדי, אולי זה לא מתאים לו. מה לא מתאים לו? הוא חייב להצליח, שכולם ידעו שאני חינכתי אותו כמו שצריך. אז צריך לעשות תשובה גם על זה. גם על זה הוא צריך לתקן את עצמו, שגם משהו משפיע על הילד שלו, אפילו דבר קטן, שזה יהיה באמת לפי התכלית, לפי התועלת של הילד. אני רק מביא את זה בתור דוגמה. אז רבנו פה מביא, יש 49 שערי תשובה. זאת אומרת, בגבורה שבחסד, בחסד שבחסד, תפארת שבחסד, בכל הספירות, בכל הצורות ההתנהגות שלנו, שאנחנו נעשה תשובה. זאת אומרת שכל צורת התנהגות של יהודי, היא תהיה לפי רצון השם. היא תהיה לפי האמת של רצון השם, לא לפי התאוות והמידות הרעות שלו. הרי אדם יכול גם ללמוד תורה, תפארת. התורה זה תפארת. למה הוא לומד? הוא יכול ללמוד רק להראות כמה שהוא חכם. שכולם ידעו ויראו איזה חכם הוא, איזה מוצלח הוא. אז מה זה מצד התומה? מה עשינו בזה? זה לא המטרה של התורה. ולכן חז"ל אומרים, זכה נעשית לו סם חיים, לא זכה נעשית לו סם מוות. התורה זה לא חברת ביטוח. אם אדם לומד תורה לשם שמיים, מקדשת אותו. אבל אם הוא לומד רק לשם התאוות שלו ולשם הכבוד שלו ולשם הגאווה שלו ואין לו שום סיבה אחרת, אז התורה בעצמה מרחיקה אותו מהקדוש ברוך הוא. אז מה, צריך תשובה, גם בתפארת. כן, אתם סתם דוגמאות. אז רבנו אומר, 49 שערים יכול כל אדם לכנוס בהם ולהשיגם. להיכנס ל-49 שערי קדושה, כל אחד יכול להיכנס. אבל שער ה-50 אי אפשר להיכנס. מה זה שער ה-50? אמרנו, יש 49 זה חסד, גבורה, תפארת, עד מלכות, כפול חסד, גבורה, תפארת, עד מלכות. 49 ספירות זה השערי תשובה. אז מה זה ה-50? איזה דבר זה? ה-50 זה לא שיש עכשיו עוד אחד שהוא דומה לכל מה שהיה. ה-50 זה בא להגיד, ועכשיו זה משהו הרבה יותר גבוה, שהוא כבר אינסופי. 50 זה כבר כאילו סימן 3 נקודות. כאילו מפה זה אינסוף. שער ה-50 זה אינסוף. זה לא לשון של רבנו למעלה מטעם ודעת, אבל זה הכוונה שזה למעלה, למעלה מהזמן, למעלה מהמקום.
50 זה הכוונה כבר למעלה, כמו יובל. יובל זה שנת ה-50, תשוב ואיש אל אחוזתו. הכל חוזר לשורשו. אז רבנו אומר, גם בשערי תשובה יש שער ה-50. מה זה שער ה-50? זה תשובה של השם יתברך בעצמו. הרי הקדוש ברוך הוא אומר, שובו אליי והשובה עליכם. אז זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא אומר, אתם תעשו מה שאתם יכולים, ואני גם אעשה, אני גם אלך לקראתכם. כביכול הקדוש ברוך הוא גם עושה תשובה. אז יש 50 שערי תשובה, אבל איך זוכים להיכנס ל-50 האלה? איך זוכים להיכנס לשער הכי קטן, השער הראשון? רבנו אומר, הכל חפצים ליראה את שמך. תדעו לכם, אומר רבנו, כל יהודי רוצה לעבוד את השם. חידוש גדול, לא נראה ככה. הוא אומר, לא, זה האמת, האמת שכל יהודי רוצה לעבוד את השם. ואף על פי כן, לאו כל אדם זוכה לעשות תשובה, אבל לא כל אחד זוכה. למה? אז רבנו אומר, בוא נגיד לך למה, מה הבעיה, למה זה לא מצליח, כולם רוצים. תשאל בן אדם, נגיד שעכשיו יבוא איזה צדיק ויגיד לך איזה משהו בקבלה, איזה פלא, ואתה עכשיו תהפוך בעצמך לצדיק. אתה רוצה? מי לא רוצה? תהיה נקי, תהיה קדוש, תהיה זה, ו... מה יותר יפה מזה? תרגיש קרבת אלוקים, כל דבר יהיה לך שמחה, יהיה לך תענוג בקדושה, למה לא? מה אכפת לי? מה זה מפריע לי? רבנו אומר, כולם רוצים, אבל לא כל אחד זוכה. למה? כי יש אחד שאין לו התעוררות כלל לתשובה. אבל לפני זה אמרת, הכל חפצים לראה את שמך. עכשיו אתה אומר, לא כל אחד זוכה שיהיה לו התעוררות, אז איך זה הולך ביחד? אז כולם רוצים להיות צדיקים. אפילו בלעם רצה להיות צדיק. בלעם כתוב מה הוא אמר? שהוא רוצה להיות צדיק. תמות נפשי מות ישרים מותי אחריתי כמור. אני מאחל לעצמי עולם הבא של יהודי, סוף של יהודי, אחריתי כמור. להיות מעל כל הדברים הקטנים של החיים, להרגיש קדושה, ליהנות מהתורה, להרגיש קרבת אלוקים, ממש להתענג על השכינה, אני אשמח. אבל לעבור כל מה שיהודי עובר בשביל להגיע לזה, אני לא רוצה. לסבול אני לא רוצה, להיות צדיק אני רוצה, בלי לסבול, בככה, בשנייה. רק אבוא מישהו יעשה לי ככה ואני אצדיק, אני מוכן, למה לא? אז מי שזכה לזה, זה לא דרך של יהודים, כי זה לא אמיתי. על כל פנים אומר רבנו, לא כל אדם זוכה לעשות תשובה. למה? כי יש אחד שאין לו התעוררות כלל לתשובה. זאת אומרת, הוא רוצה להיות בסוף, הוא רוצה להגיע לתוצאות. גן עדן. גן עדן, אבל... אין לו התעוררות לתשובה, אין לו חשק לעבוד. אין לו חשק עכשיו, מה זה לעשות תשובה? להפסיק לעשות את זה, להתגבר על עצמך פה, לשמור את הפה, לשמור את העיניים, להתחיל ללמוד, זה קשה. זה קשה, זה קשה להתחיל להשתנות, זה קשה. אז אין לו חשק, אין לו התעוררות לתשובה, אין לו הרגשה, אני הולך להשתנות, אני אשנה את החיים שלי, אני אשתפר, אני אהיה בן אדם יותר טוב, לא אכפת לי כלום, אני אלך על זה. אין לו כוח, אין לו חשק כזה. אין לו חשק להשתנות. אפשר להבין את זה, זה קשה. עכשיו רבן אומר, ואפילו מי שיש לו התעוררות לתשובה, יש אחד שיש לו חשק, הוא רוצה להתעורר, הוא רוצה להשתנות. אבל אינו זוכה להגיע אל האות והשער של תשובה שייך לו. תראו איזה פלא. אחד, הוא רוצה להשתנות. אנחנו רואים אנשים, הוא אומר, כן, אני רוצה להשתנות. אבל יש אות ושער ששייך לו. זאת אומרת, כל יהודי יש לו דרך מיוחדת משלו, שהקדוש ברוך הוא רוצה שהוא ילך בדרך הזאת, ורק בדרך הזאת הוא יזכה להגיע לתשובה. אחד צריך להיות גדול בתורה, אחד צריך להיות גדול בחסד, אחד צריך להיות בעל תפילה במיוחד, אחד יש לו איזה תיקון מיוחד במידה מסוימת, כל אחד יש לו את העבודה שלו לפי הנשמה שלו. אי אפשר שכל אחד יהיה מושלם בכל הדברים, אי אפשר. אז עכשיו בן אדם אומר, איך אני ידע? איך אני ידע איך אני אזכה לתשובה? אני לא יודע מה אני צריך לעשות כדי לתקן את עצמי. מה העצה שלי? אפילו בעניין של מצווה מסוימת. כולם רוצים לשמור את הפה. אבל כל אחד יש לו את העצה שמתאימה לו. אם יגידו לו את העצה הזאת, הוא יצליח. למשל, יש בן אדם שהוא בטבע שלו, הוא בן אדם קרבי. הוא בן אדם מלחמתי ככה. אז אם אתה תגיד לו, בוא נעשה תחרות, בוא נראה מי מצליח לשמור את הפה יותר חזק, אני או אתה, אז הוא ידלק. ויש בן אדם, תגיד לו כזה דבר, יגיד לו, מה אתה מדבר שטויות? איזה מין סגנון זה? מה זה תחרות? אני צריך... זה לא מדבר אליו הדבר הזה. כל אחד יש לו את הנשמה שלו, את הסגנון שלו, מה יתפוס אותו, מה ידבר אליו. יש לו את האות שלו, את השער שלו,
ששייך אליו. אז אומר רבנו, אפילו אחד שרוצה לעשות תשובה, אנחנו רואים הרבה אנשים רוצים לעשות תשובה, לא מדברים עכשיו על חילוני שיהיה דתי, מדברים על, על בן אדם שהוא רוצה להשתנות, רוצה להתחזק, לא לעשות עבירות, לעשות מצוות, ללמוד תורה כמו שהשם רוצה, להתקדם, להרגיש לרוות השם, הוא רוצה ללמוד, הוא רוצה, אבל זה לא הולך לו. למה? יש לו התעוררות, אבל הוא לא יודע מה לעשות, מה אני צריך לעשות בשביל להשתנות. הוא לא יודע, לא זוכה להגיע לשער שלו. מהו השער שלו? אפילו שהוא לומד, הוא לומד משהו שלא מתאים לו, אז זה לא, הוא לא מצליח להתקדם, כי זה לא מתאים לו הלימוד הזה, הוא צריך ללמוד משהו אחר, או בצורה אחרת, או עם מישהו אחר. עכשיו איך אפשר לדעת את זה? הרבן אומר, ואפילו אם מגיע לשם, יש אחד שמגיע לשער, יש לו התעוררות ומגיע לשער, הוא כבר התקדם הרבה, יכול להיות שהשער של תשובה סגור. מה זה סגור? מי סגר? אני כבר רוצה להיכנס. סגור, עכשיו זה בידי שמיים, זה לא בידיך. אפילו שיש לך התעוררות ואתה עושה בדיוק מה שאתה צריך לעשות, עדיין זה בידי שמיים, אם יפתחו לך את השערים, אם יתנו לך להיכנס, עדיין זה בידי שמיים. ומחמת כל זה אין האדם זוכה לתשובה. יש מניעות, יש הפרעות. רבנו מציין פה שלוש מניעות. אחד, אין לו חשק. השני, לא יודע מה לעשות. השלישי, אין לו סייעתא דשמיא. אז צריך את שלושת הדברים. צריך חשק, צריך לדעת מה לעשות, וצריך סייעתא דשמיא. שלושה דברים צריך בשביל באמת שאדם ישתנה. עכשיו בא רבנו ואומר, יש לי עצה אחת שהיא טובה לכל הבעיות, לכל המניעות. ועל ידי אמירת תהילים, אפילו מי שאין לו שום התעוררות לתשובה, הוא מתעורר לעשות תשובה. אחד, אין לו חשק, יקבל חשק. וגם זוכה על ידי תהילים להגיע לשער והאות השייך לו. הוא גם ימצא את הדבר שמתאים לו בסייעתא דשמיא, הוא ידע מה השם רוצה ממנו. וגם לפתוח השער. הוא גם יזכה לסייעתא דשמיא להיכנס ולהגיע למה שהוא צריך. אז אנחנו רואים שתהילים זה לא סתם איזה דבר, תפילה כזאת, שכולם אומרים בשביל שלא יהיה צרות או לרפואה. נכון, ודאי. עם ישראל הוא רגיל להגיד תהילים על כל דבר. אבל פה רבנו אומר, דווקא בימי תשובה, בזמן של ימי הספירה, בזמן של אלול, אומרים תהילים. למה? כי זה המפתח של שערי התשובה. וזה יפתח לך את החשק, וזה ילמד אותך מה אתה צריך לעשות, וזה יביא לך סייעתא דשמיא. למה הדבר הזה? למה הכוח הגדול הזה של תהילים? אומר רבנו, שדוד המלך אמר את ספר תהילים בהתעוררות עצומה של תשובה. למרות שבאמת חז"ל אומרים, לא היה דוד ראוי לאותו מעשה, דוד היה צדיק, אבל בגלל שעם ישראל היה זקוק שמישהו ילמד אותו איך לעשות תשובה, אז דוד המלך הגיע למקום כזה שהוא צריך להתעורר לתשובה על דבר שבאמת לא היה ראוי שאפילו יהיה לו שגיאה כזאת דקה. ואז הוא עשה תשובה מכל הלב, עם כל הכוח שבן אדם יכול למצוא בתוך הנפש שלו, ועם התשובה הזאת הוא אמר ספר תהילים. עיקר התשובה של דוד המלך הוא ספר תהילים. דוד המלך, חז"ל אומרים, הוא היה, הגיע למצב של ייאוש כזה שהוא חשב לעבוד עבודה זרה. מרוב ייאוש. במשך, אחרי שעשה מה שעשה, חשב לעבוד עבודה זרה. למה הוא רצה לעבוד עבודה זרה? בן אדם מתייאש ואומר, אין לי תקווה. עכשיו, איזה ייאוש דוד המלך הגיע? הוא הגיע לייאוש כזה שהוא הרגיש שהוא החריב את כל העולם. אם אחד עושה איזה עבירה, אם אחד עושה משהו לא בסדר, אם אחד טועה, הוא מתייאש מעצמו. דוד המלך הרגיש שהוא החריב את כל העולם. תארו לעצמכם, אם האדם מרגיש שהוא החריב את כל העולם, כל הצרות שבעולם שהיו ושיהיו, הכל בגללי. מה זה? זה שיא הייאוש, לך תקפוץ מהגג. דוד לא קופץ מהגג. דוד עכשיו מתחיל למצוא את הכוחות הכי עמוקים שיש לבן אדם בנפש. אף על פי כן אני לא מתייאש, אף על פי כן אני אעשה תשובה ומבקש רחמים מהשם. את הכוחות האלה, אומר רבנו, הוא הכניס בתוך המילים של תהילים. וזה מה שרבנו אומר, עיקר התשובה של דוד המלך הוא ספר תהילים. שאמרו בהתעוררות גדול מאוד וברוח הקודש. עד שכל אחד ואחד כפי מה שהוא, יכול למצוא את עצמו בתוך ספר תהילים ולזכות לתשובה על ידי אמירת תהילים. זאת אומרת, אני אומר את המילים האלה, אז כל מה שעבר על דוד המלך, כל ההתחזקות שהוא מצא, כל ההתעוררות, כל הרצון הקדוש שהיה לו, כל זה וכל רוח הקודש שלו
נכנס בתוך המילים האלה. כשאני אומר את זה, אני מתחבר לכוחות נפש של דוד המלך. ודוד המלך אמר את זה ברוח הקודש, שמה? שכל מה שיעבור על עם ישראל עד סוף כל הדורות, וכל מה שיעבור על כל אחד מאיתנו באופן אישי, הכל כבר כתוב בתהילים. כל השאלות וכל התשובות, כל הבעיות וכל הפתרונות, כל הייאוש וכל התקווה, הכל נמצא שם. אם אתה תיכנס לזה ותהיה רגיל בזה, אתה תמצא שם את הפתרון לכל הדברים. זה הכוח המיוחד שיש לתהילים. וזה מה שרבנו אומר, שאנו רואים שבימי תשובה, כל ישראל אומרים, עסוקים באמירת תהילים, כי הוא דבר גדול, לעסוק באמירת תהילים. התעוררות גדול להשם יתברך. עכשיו בא רבי נחמן ואומר לנו, אני אלך איתכם עם הדבר הזה עוד קדימה. יש פה עוצמה גדולה, יש פה כוח גדול באמירת תהילים. ותזכרו מה שרבנו אמר בהתחלה, מי שיהיה רגיל באמירת תהילים. הנקודה המשמעותית, רגילות. תגיד כל יום פרק. העיקר שיהיה לך רגילות בזה. אני מתקדם, מתקדם. לא פעם יש לי התעוררות וזה נגמר. אלא אני מתקדם בזה. בא רבי נחמן ואומר, בתוך תהילים יש סוד. יש הרבה סודות בתהילים. ואני אומר, רבי נחמן רוצה לגלות לכם את אחד הסודות שבתהילים. ספר תהילים נכתב בעשרה לשונות. עשרה לשונות, כלומר, יש 10 סוגים של מזמורים. זה בפירוש הפשוט. 10 סוגים של מזמורים יש בתהילים. יש מזמורים שנקראים אשרי. יש מזמורים שנקראים למנצח. יש מזמורים שנקראים הללויה. טוב, אז אנחנו יודעים שיש 10 מזמורים. מה זה משנה? מצידי שיהיה 20, שיהיה 7, שיהיה 2. מה זה משנה? יש בזה סיבה. בין אומר, יש כאן סוד. בתוך הספר הזה יש סוד. יש פה 10 סוגים של מזמורים. והעשר האלה יש להם כוח מיוחד. מהו הכוח המיוחד? אמרנו, דיברנו על 49 שערי קדושה ו-49 שערי תומה. אז באמת צריך להגיד שבבחינה מסוימת זה לא 49 אלא זה 100, כי 10 כפול 10, לא 7 כפול 7. יש לנו גם חוכמה בינה דעת, ולצערנו הרב גם החוכמה בינה דעת שלנו צריכים תיקון יסודי. לא רק החסד גבורה תפארת, לא רק המידות, אלא מבחינה יותר עמוקה גם השורש של המידות, השכלים שלנו, התפיסה, איך אנחנו חושבים, איך אנחנו מבינים את העולם. אנחנו צריכים פה תיקון עמוק. אז יש 10 ספירות, 10 כוחות שפועלים בעולם ו10 כוחות שפועלים בנפש האדם, והם צריכים תיקון. עכשיו, 10 סוגים של מזמורים שיש בספר תהילים, זה 10 תרופות לבעיות שיש לנו ב10 ספירות. זאת אומרת, כל הבעיות שיש לי, הם נמצאים רק בתוך ה10 ספירות שלי, בתוך הכוחות שיש לי, בתוך החוכמה, בינה דעת, חסד, גבורה, תפארת. אז 10 סוגי נגינה, זה בא לתקן את כל מה שבן אדם קלקל בתוך כל כוחות הנפש שיש לו. רבי נחמן אומר, הרבה צדיקים ניסו לגלות את הסוד הזה של ה10, שבתוך התהילים יש 10 סוגים של מזמורים, ואם אנחנו נמצא את ה10 האלה ואנחנו נחבר אותם ביחד, ובכל, אז יש בכל תהילים יש הרבה פעמים למנצח, הרבה פעמים אשרי, הרבה פעמים הללויה, אבל אם אנחנו נמצא את ה10 האלה ונמצא כל אחד את הכי מתאים, את השפיץ שלו, את הכי חזק שלו, ונחבר אותם ביחד, מה יצא לנו פה? יצא לנו תרכיז. יצא לנו 10, שזה התמצית הכי חזקה של הכוח של הקדושה. וזה הגילוי הגדול של רבי נחמן, שנקרא תיקון הכללי. 10 מזמורי תהילים, מזמור תזיין, למד ב', מם א', מם ב', נון ת', עין זיין, צדי, קופי, קוף למד זיין, קוף נון. 10 מזמורי תהילים, שאומרים אותם בסדר הזה דווקא, וכל אחד מהם הוא מתייחס לכוח אחר מה10 ספירות שיש לנו בנפש, יש בעולם. וכשאומרים את הדבר הזה, אז זה, אם אני אומר תהילים, ודאי שאני פועל את זה, אבל פה כאילו אנחנו מוצאים מתוך התהילים את הסוד של התהילים, את הכוח הכי עמוק של התהילים, שזה ה10 כוחות שפועלים, 10 מיני נגינה,
מוציאים אותם, כך אותם, כמו שהם, זה הכוח של תהילים. זה התרכיז של תהילים, 10 מיני נגינה. עכשיו, 10 מיני נגינה האלה, שבאים לשנות אותנו, בואו ננסה לתת דוגמאות, מה זה עושה, איך זה פועל. אז רבנו כותב ככה, כי יש 10 מיני נגינה, שהם בחינת 10 לשונות שנאמר בהם ספר תהילים. שיש, שהם אשרי למנצח, הללויה, ויש בכל לשון ולשון של 10 לשונות הנה לבטל כוח הקליפה. כל סוג של תהילים, של מזמור, יש לו כוח לבטל ולהכניע את כוח אחת הקליפות שמפריעות לנו בלב, בנפש, בחיים, להגיע למטרה שלנו. לבטל את כוח התומעה, לנקות את הצינור שהקדוש ברוך הוא רוצה להשפיע לי, שהחסד שלי יהיה קדוש, שהגבורה שלי תהיה קדושה, לנקות את זה מכל הלכלוך, מכל הקליפות. למשל, בנו נותן דוגמה, משכיל. מה זה משכיל? אשרי משכיל אל דל. משכיל מייצג את כוח השכל. משכיל זה מזמור שמטפל בבעיות שיש לנו בשכל, ומול זה יש קליפה. איך קוראים לקליפה הזאת? משקל. משקל זה כמו הורים שקולים לו עלינו, אובדן. שהאדם אין לו שכל, אז הוא עבוד. הוא כמו, הוא שקול, הוא אין לו כלום. מה, הוא לא יודע מה לעשות. חזל אומרים, דעת קנית, מה חסרת? דעת חסרת, מה קנית? אם אין לך דעת, אתה לא יודע כלום. אפילו ניתן לבן אדם כסף, ניתן לו שפע, ניתן לו הכל, אבל אין לו דעת, הוא לא יודע איך להשתמש עם זה, הוא יערוס את זה, הוא לא ייהנה מזה, הוא לא יודע איך להשתמש עם זה. אז יש לנו משכיל מול משקל. יש לנו הללויה. מה זה הללויה? זה הכוח שיש לאדם להתפעל ולהתרגש מהקדושה, להלל את השם, להתפעל, להתרגש מקדושה. אנחנו כל הזמן מתרגשים. השאלה ממה אני מתרגש? כל אחד מתרגש. יש אחד רואה אנשים רבים, הוא מתרגש. יש אחד אוכל פיצה, הוא מתרגש. כל מיני התרגשויות יש לנו. יש אחד עושה עבירה, הוא מתרגש חס ושלום. אז יש לנו בקדושה את הכוח להתרגש, להתפעל ולהודות, לשבח את השם. זה כוח של הללויה. מה הצד השני של זה? מה, איך זה נראה, ההתרגשות וההתפעלות מצד הקליפה, איך זה נקרא? זה אותו דבר כמו הללי בהיפוך אותיות, יללה. בואו מביא את זה. יללה. מה זה יללה? אחד שחסר לו, הוא כואב לו, חסר לו, אז הוא כבר לא, אפילו לא, הוא לא אומר תצילו אותי, רק מיילל. ורבנו אומר, תראו שכל השירים והמוזיקה של ה... ניאוף וכל הדברים שיש בעולם שנגד רצון השם, זה הכל רק יללות. איי, כמה אני מסכן, כמה זה עצוב, עצוב. זה טוב להיות עצוב, זה נחמד להיות עצוב. זה ככה הרגשה טובה כזה, להיות מסכן. מסכן, להיות מסכן. אז זה יללה שזה מול ההילול. אחד שהוא מתרגש מהקדושה, הוא מהלל, הוא מלא, הוא שמח. אחד שהוא מתרגש מהטומאה, אז בסוף הוא מיילל גם. הוא חושב שהוא מתרגש, הוא לא מתרגש, הוא רק בעצבות, הוא רק בדיכאון, זה בכלל לא שום דבר. אז יש לנו הללי ויללה. זה דוגמאות שיש לנו לכוחות של הקדושה, ומול זה הכוחות של הטומאה. רבנו אומר על תיקון הכללי, שיחות הר"ן קמ"א, הוא כותב, שעשרה מזמורים האלה זה חידוש גדול שלא ידע את זה שום אדם מעולם, ורק הוא גילה את זה לעולם. והוא אומר, והם תיקון גמור ומועיל מאוד מאוד. והתיקון הזה הוא תיקון חדש לגמרי, ולא ידע מזה שום נברא מימות עולם. לא שלא ידע מזה בן אדם, לא שלא ידע מזה צדיק. שום נברא, שום יצור, שום מלאך, אף יצור בעולם הזה, לא בעולמות העליונים ולא בעולמות התחתונים, לא ידע, לא שמע על תיקון כזה עמוק. שנקרא תיקון הכללי. אפילו לא דוד המלך. כן, אפילו לא דוד המלך. דוד המלך גילה לנו תהילים. אבל זה שבתוך זה יש כזה עוצמה שאפשר להפוך את זה לכזה תיקון, זה רבנו אומר, רק אני קיבלתי את המתנה הזאת לגלות את העניין הזה של תיקון הכללי. אנחנו יודעים
שבעיקר, לכאורה מה שרבנו אומר, בעיקר התיקון הזה הוא מתייחס לעניינים של פגם הברית, אבל באופן כללי, שאדם הוא לא מחובר לשם, אז כל בחינה שהוא נופל, אז יש בזה עניין של הפרת ברית עם הקדוש ברוך הוא. אבל רבנו כותב שתיקון הכללי הוא לא דווקא לעניין הזה, אלא לכל העניינים, והוא אומר כך, ובזכות תיקון חטא זה, של פגם הברית, יבוא משיח צדקנו לקבץ נפוצותינו. ובתורה חפתת הוא כותב בסעיף ד', לתקן כל העבירות בפרטיות הם רבים מאוד, וכבד על האדם. אם האדם עכשיו יעשה רשימות של כל העבירות שלו, מה יהיה? איפה הוא בכלל יתחיל? והוא לא יודע מה לעשות בכלל. זה כבד, זה הרבה, זה מסובך. איך מטפלים בכל זה? וכבד על האדם, רבנו אומר כבד על האדם, ואי אפשר לתקן אותם, כי יש דקדוקים ופרטים רבים בכל לב ולב. חוץ מזה רבנו מתאר כאן איזה בעיה לא נעימה, כי יש מקומות צרים ודקים שאי אפשר לבוא לשם שום תיקון. יש דברים שאי אפשר בכלל לתקן מרוב שזה דבר עדין בנפש. למה? למשל רבנו אומר שצריך לתקן את המוח. עכשיו רבנו אומר, אם אחד במוח שלו, השכל שלו והשטויות שלו עכשיו הם דבוקים ומעורבבים ביחד, אז איך נתקן את זה? נוציא את השטויות, יצא גם השכל, זה הכל מעורבב, אז הוא יהיה חסר דעת. אז איך אפשר לתקן כזה דבר? הכל מעורבב, איך אפשר לתקן? זה דבר עדין. איך אפשר לעשות כזה דבר? אז רבנו אומר, יש מקומות צרים ודקים שאי אפשר לבוא לשם שום תיקון, ותיקון הברית זה תיקון המוח, כי פגם הברית זה פגם המוח. רבנו אומר, כל המשוגעים בעולם זה רק מפגם הברית. אז רבנו אומר, אין שום תיקון, כי אם על ידי תיקון הכללי. אבל תיקון הכללי מועיל גם לזה. והוא תיקון גדול ונורא מאוד. אחר כך רבנו כותב בשיחות הר"ן, ואם יומרם, אם הוא יגיד את התיקון הכללי בכוונה כראוי, בוודאי מה טוב. אך גם האמירה בעצמה מסוגל מאוד. אפילו אם הוא לא אומר את זה בהתלהבות ובכוונה, גם טוב, לא משנה, העיקר תגיד. לא משנה איך, העיקר תגיד. ועוד אמר, ואני חזק מאוד בכל הדברים שלי. אך בזה אני חזק ביותר, שאלו 10 מזמורי תהילים מועילים מאוד מאוד. תראו איזה דיבור. וכל מה שאני אומר אני חזק. וכל מה שאני אומר תיקון הנפש זה דבר גדול. אבל זה אני חזק מאוד מאוד. שזה מועיל. בשביל מה רבי נחמן צריך כל כך להגיד לנו שזה מועיל? אז רבי נתן מסביר במקום אחר שהיצר הרע הוא לא טיפש. והיצר הרע אומר לבן אדם, בחייך, אתה עושה כאלה עבירות, דברים כאלה חמורים, כתוב בספרים שפגם הברית זה דברים כאלה חמורים, לך תתקן את זה. עכשיו מגיע איזה צדיק, אומר לך, מה הבעיה? תגיד 10 מזמורים, הכל יהיה בסדר. נו באמת. אתה באמת חושב שזה יעזור? זה קצת מוגזם. זה ככה וזה, זה כל הסיפור. אז רבי נתן אומר, היצר הרע אומר לבן אדם, אתה כזה רשע. בשביל לחזור בתשובה, אתה צריך להפוך עולמות. אתה צריך להתענות שבועות, ולא יודע מה, ללמוד, להתפלל, לבכות, לצרוח להשם, אולי השם ירחם עליך. הוא בא להגיד לו, התשובה שלך היא מאוד מאוד קשה. אין לך סיכוי, רק אם אתה תהרוג את עצמך. אז הוא מייאש אותו. עכשיו בא הצדיק ואומר לו, אתה יכול בצורה קלה לעשות תשובה? היצר הרע אומר לו, מה פתאום? זה לא ייתכן שכל כך קל לחזור בתשובה. זה חייב להיות מאוד קשה. ואז הוא אומר לו, אל תעשה את זה. זה קל, נכון שזה קל, אבל אל תאמין שזה עוזר. זה בטח לא עוזר. לא יכול להיות שזה עוזר. עד שבן אדם לא עושה את זה, אפילו את הדבר הקל הזה. אבל רבי נתן אומר, אתם בכלל לא מבינים את הנקודה. אם יבוא עכשיו איזה רופא, פרופסור מומחה, ויגיד, יש לי תרופה לכל המחלות, לתרופה למחלה מאוד קשה, הנה יש לי כדור. מה נגיד לו? מה אתה מדבר? אתה יודע איזה ניתוחים צריך לעבור, וזה מחלה סופנית, ואין לה שום תקווה. לא מאמינים. מה יש לך להאמין? לא להאמין. תנסה, זה תרופה, זה רופא. מה אתה עכשיו מתחיל להסביר לו מה צריך לעשות? הוא הרופא, לא אתה. אתה לא מבין ברפואה. מה, לא יכול להיות שכדור אחד יכול לפתור איזה מחלה? מה, אתה מבין ברפואה? אתה לא מבין בזה. רבי נתן מביא דוגמה שדבר קל יכול לעזור, ומה שעוזר זה לא בגלל שזה קל או שזה קשה.
מה שעוזר זה שהצדיק אמר, ויש לו רשות מהשמיים לגלות סודות איך אפשר לתקן את הנפש. זה לא בגלל שזה קל ולא בגלל שזה קשה. הוא מביא דוגמה. הדוגמה היא מנעמן. נעמן היה שר צבא של ארם, וארם היו עושים פשיטות, אינטיפאדה, היו עושים, נכנסים, לוקחים שבועים, לוקחים ילדים, לוקחים כסף, בורחים. ופעם אחת תפסו איזה ילדה, והיא הייתה אחת השבויה, והיא הייתה משרתת אצל נעמן, שר צבא ארם. ופעם אחת הוא נהיה חולה, היה לו צרת על כל הגוף, וכל התרופות וכל הדברים, שום דבר לא עזר. אז אמרה הנערה הזאת, אמרה, יש אצלנו בעם ישראל נביא אחד צדיק מאוד גדול, קוראים לו אלישע, והוא יכול רק לברך בן אדם ומיד מתרפא, לך תנסה, אולי הוא יעזור לך. אז הגיע נעמן עם חיילים וכסף וזהב, הרבה רעש וצלצולים כמו שהגויים אוהבים, והוא בא לאלישע כדי שיברך אותו שיתרפא. אלישע אפילו לא יצא מהבית לקראתו, הוא רק שלח את גחזי הנער שלו, לך תגיד לנעמן שיתבול 7 פעמים בירדן ויתרפא. זה מה שגחזי אמר לו. נעמן שמע את זה, כל כך התעצבן, מה אתם מבלבלים לי פה את הראש? חשבתי שהנביא יצא לקראתי, יגיד לי משהו אולי לעשות, מה זה לך תתבול? מה אני צריך פה את הירדן שלכם? אצלנו בדמשק יש נערות הרבה יותר מוצלחים. חוץ מזה בכלל מים זה לא טוב לצרת, מים לפצעי אור זה רק מפריע, זה לא עוזר. מה, אני לא מאמין בכל הדברים האלה. הלך חזרה, הסתובב, הלך חזרה לבית. אמרו לו האנשים שלו, אמרו לו העבדים שלו, תראה אדוננו המלך, זה נכון שזה נשמע מוזר, אבל איך תדע, זה בן אדם גדול, זה צדיק. הוא אמר, תנסה, אז מה אם זה קל? אולי זה יעזור לך, תנסה. ואז באמת הוא התרצה וטבל בירדן 7 פעמים, ויצא משם, אומר הפסוק, וישוב בשרו כבשר נער קטן. הוא נהיה יותר צעיר, לא רק שהוא התרפא, היה לו אור חלק כמו תינוק. איך זה יכול להיות? בלי להתאמץ, בלי שום דבר. למה זה עזר לו? בגלל שזה היה נורא קשה? לא, בגלל שהצדיק אמר. אז זה מה שרבי נתן אומר, הצדיק הוא הרופא של הנפש. מי אמר שאתה חייב למות 100 פעם בשביל לעשות תשובה? מי אמר שאתה חייב להתענות ולסבול ולא יודע מה, לבכות עד שאתה לא יודע מה יקרה לך בשביל לעשות תשובה? לא. תגיד תיקון הכללי, זה התשובה שלך. מה, זה מה שיעזור לי? כן, אני מאמין בזה. ועובדה, אומר רבי נחמן, תראה כמה היצר מפריע לך להגיד את זה, כאילו מה זה משנה, מה זה כבר יעזור לי? אם זה לא משנה, אז מה אכפת לך להגיד את זה? תגיד את זה, מה יכול להיות? עוד נקודה שרבי נחמן אומר, אם דיברנו עניין של תיקון הברית, שבפרט בעניין הזה, זה חשוב, אם אפשר להקדים תבילה במקווה, לפני אמירת תיקון הכללי, אם זה בא לחפר על איזה פגם. אבל בכל מקרה, עצם האמירה, גם אם לא זוכרים לטבול במקווה, זה גם דבר גדול. עכשיו, דיברנו על תהילים. ודאי שאדם צריך לעשות מה שהוא יכול, אבל יש לנו עכשיו... זה ודאי, אבל יש לנו עכשיו עניין נוסף, לתקן את הנפש, לתקן את הנפש שלנו. אז אם אדם... בזמן בית המקדש עשה עבירה ועכשיו הוא עשה תשובה, מה שמתקן את הנפש שלו אחרי שהוא עשה תשובה זה תמיד של שחר ותמיד של בין הארבעים, מחפר על האבון. צריך משהו שיחפר על האבון. ודאי שהוא צריך לעשות תשובה, ודאי שהוא צריך להצטער ולהתחרט. זה ודאי, רבנו אמר, אתם יכולים להגיד מה שאתם רוצים בספרים שלי, אבל אני לא מדבר חלילה נגד ההלכה, קודם כל הלכה. אז בוודאי זה ברור, בוודאי, אבל אני מדבר, אנחנו מדבר על תיקון הנפש, לתקן את הנפש שלי מהפגם הזה. אז כמו שבבית המקדש היינו צריכים קורבנות, אז יש פה צריך תיקון, תיקון הנפש. ודאי תשובה, אם אחד ימחלו לו, אפילו שימחלו לו, אבל מה קורה עם הנפש שלי, מה קורה עם המוח שלי, אני צריך תיקון. לא מדברים עכשיו על זה שקדוש ברוך הוא סלח לי, אלא אני צריך תיקון. עכשיו, אם אנחנו כבר מדברים על עניין של תהילים ואלול, עניין של תיקון הכללי, אז באמת אנחנו רואים שאמירת תיקון הכללי, ברגע שאדם צריך תיקון על פגם הברית חלילה, זה ודאי מועיל, והיו נוהגים, כמו שאמרנו, נוהגים את זה עד היום, להגיד תיקון הכללי כל יום, כי גם ראינו פה התשובה זה הרגילות, הרגילות של האמירת תהילים.
אבל תיקון מיוחד במינו שקשור לאמירה התיקון הכללי, רבי נחמן הבטיח למי שיגיד את התיקון הזה באומן. וככה כתוב בשיחות הר"ן קוף מם א', גם כי ימלאו ימיו אזי אחר הסתלקותו, מי שיבוא על קברו ויאמר שם אלו 10 מזמורי תהילים. שיחות הר"ן קוף מם א', לא, אני קורא עכשיו משיחות הר"ן. וייתן פרוטה, כלומר איזה מטבע לצדקה עבורו, אפילו אם גדלו ועצמו אבונותיו וחטאיו מאוד מאוד חס ושלום, אזי אתאמץ ואשתדל לאורך ולרוחב להושיעו ולתקנו. אז זה הבטחה מיוחדת של רבי נחמן. מעבר לכוח שהוא אמר שהוא חזק מאוד, הוא מבטיח שהתיקון הכללי יש לזה כוח לתקן את הנפש של האדם, מעבר מה שאמרנו בתהילים. זאת אומרת, מי שיגיד את זה אצלי וגם ייתן פרוטה לצדקה, אז אני מתחייב, הוא הביא שני עדים והוא התחייב על זה בפני שני עדים. זה לא סתם איזה שיחה, למרות שאצל הצדיקים גם סתם שיחה היא צריכה לימוד הרבה שנים, אבל פה זה בפני עדים להראות את התוקף של העניין. מי שיבוא אליי אפילו אם הוא כזה חוטא שאין יותר ממנו, אני אתאמץ ואשתדל לאורך ולרוחב להושיעו ולתקנו. אני אעשה כל מה שאני יכול לתקן את הבן אדם הזה, לא רק לתקן אותו, גם להושיע אותו בכל הישועות. אם זוכים לזה פעם אחת, אז יש לך כבר עורך דין צמוד. לא מדברים על ראש שנה, בינתיים מדברים רק לבוא לאומן פעם אחת בחיים, להגיד תיקון הכללי, כבר יש לך סנגור, עורך דין, רופא צמוד. והבטחה כזאת אנחנו יודעים ששום צדיק בעולם לא הבטיח. ודאי שאנחנו יודעים שזה דבר גדול להשתתח על קברי צדיקים בארץ, בכל מקום, זכות מאוד גדולה. אבל הבטחה כזאת שמי שיבוא אליו ויזו עכשיו, הוא אומר אני אהפוך את העולם להושיע אותך, לתקן אותך. עכשיו קצת לסבר את האוזן, מה זה נקרא שרבי נחמן מבטיח שהוא יעשה את המקסימום שלו? אז אנחנו לא יודעים מה זה המקסימום שלו, אבל בואו תשמעו קצת על הכוח שלו כפי שהוא בעצמו אומר. אנחנו יודעים שאבשלום הבן של דוד המלך רצה לרצוח את אבא שלו, מערד במלכות רצה להיות מלך תחתיו. אנחנו לא מסוגלים, ברוך השם, אנחנו לא מסוגלים להבין מה זה נקרא ילד שרוצה לרצוח את אבא שלו. רק להגיד את זה אנחנו כבר לא נעים לנו לשמוע את זה. איך אפשר להגיד כזה משפט בכלל? עכשיו במקרה שלנו אבא שלו זה גם המשיח. זאת אומרת, לרצוח את דוד המלך חס ושלום זה לרצוח את כל עם ישראל, זה להרוס את הגאולה, להרוס את תיקון העולם. זה לא סתם לרצוח אבא, זה לרצוח את משיח. זאת הייתה התוכנית של אבשלום. זאת אומרת, מדובר פה בבן אדם בשפל המדרגה שלא פגשתם ולא ראיתם בחיים שלכם אדם כזה. אין כזה בן אדם במה שאנחנו יכולים להכיר או להגיד זה דומה למשהו, אין כזה דבר. ואבשלום נהרג, וכמובן שחז"ל אומרים שמיד הגיעו מלאכים שלקחו אותו למקום המתאים לו, שזה המדור הכי עמוק בגיהנום, ומסתמה לפי התוכנית של מידת הדין היה מתאים שיהיה שם, בוא נגיד בתור חימום 20,000 שנה יכול להיות מתאים. מה זה בן אדם שהלך לחסל את כל העולם, איזה דין מגיע לבן אדם הזה? אבל חז"ל אומרים, אנחנו רואים בפסוק שדוד המלך בוכה על אבשלום, אז הוא אומר אבשלום בני, בני אבשלום בני בני. אם נספור כמה פעמים הוא אמר בני ואבשלום, יוצא לנו 8 פעמים הוא אמר או בני או אבשלום. אומרים חז"ל, דוד המלך כאשר הוא אמר 8 פעמים אבשלום בני, אז הוא הוציא את הבן שלו אבשלום הרוצח משבע, רצה לרצוח, שבע מדורי גיהנום, ובפעם השמינית הכניס אותו לגן עדן. עכשיו כמה זמן זה לוקח? אז בואו תסתכלו בשעון, כמה זמן זה לוקח להגיד 8 פעמים אבשלום? כן? בואו נסתכל, בואו נראה. אבשלום, אתם נספור? אבשלום, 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 אבשלום. כמה זמן זה לקח? לא 8 שניות, 2 שניות. נגיד את זה לאט לאט, זה ייקח 4 שניות. שיא השיאים, 10 שניות.
דקה. מדובר פה על בן אדם הכי גרוע, שפל של בן אדם. דוד המלך אפילו לא הדליק נר לעילוי נשמתו, לא למד משניות לעילוי נשמתו, לא עשה תיקונים של קבלה, רק אמר אבשלום, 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 אבשלום. דקה, מקסימום דקה, הוא יוצא מכל מדורי גיהנום ונכנס לגן עדן. מה גן עדן? מה גן, איזה גן עדן? לא, אנחנו לא יודעים. אנחנו רק רואים שדוד המלך היה לו כוח אדיר להוציא בן אדם הכי גרוע ממשעול תחתיות, להכניס אותו ישר לגן עדן. למה? כי הוא צדיק. אומר רבי נחמן, תדעו לכם, הכוח שהיה לדוד המלך להוציא בדיבור באלמה את האדם מגיהני גיהנום ולהכניס אותו לגן עדן, גם לי יש את הכוח הזה. אז עכשיו איך אנחנו קוראים את זה? בצורה אחרת. אתאמץ ואשתדל לאורך ולרוחב להושיעו ולתקנו. מי אומר את זה? אחד שיש לו כוחות לפעול ולתקן בחצי דקה בן אדם שיגיע וזה לא, אני לא אבשלום, ברוך השם לא הגעתי למדרגה הזאת, אז זה יותר קל. ורבן אומר במקום אחר, בפאות אני אוציא אותו מהגיהנום. אז מיד עולה השאלה, מה עם אלה שאין להם פאות? זהו, רק אלה עם פאות הם יכולים לגיהנום, צריך לגדל. אז קודם כל, דבר אחד אנחנו רואים פה, שאפשר להגיע לגיהנום גם אם יש לך פאות. זה לימוד אחד. פאות זה לא הגנה מגיהנום. אפשר, הנה עובדה שאפשר להגיע לגיהנום עם פאות. דבר שני, כנראה שהכוונה היא, יש כאן איזה רמז. ודאי שרבי נחמן לא התכוון לומר שיש כאלה שאין להם פאות, אז הוא לא יכול לעזור להם. זה לא הגיוני. מה עם ילדים? מה עם כאלה בלי פאות? מה עם נשים? מה זה? כמה לאנשים יש פאות כבר? אז שמעתי ממישהו איזה רעיון יפה, אני חושב שהוא אמיתי. יש בתורה כתוב את המילה פאה, אמנם בהקשר אחר, כי תחלה פאת שדך בקוצריך. מה זה פאה? בתורה שאומרים פאה בשדה, מה הכוונה? קצה. קצה של השדה. אז לפי זה, אם ניקח את זה ככה בתור רעיון, איך להסביר את דברי רבנו, שאם הפאות הוא יוציא אותי מהגיהנום, אז כל אחד, כל יהודי יש בו איזה קצה, משהו טוב יש בו. אז רבי נחמן, הוא יודע למצוא את הטוב שבכל אחד, ועם הטוב הזה הוא כבר ילמד עליו זכות, הוא כבר יביא אותו לאן שצריך להביא אותו. וזה רק בזה שזוכים להגיע לאומן, להגיד שם תיקון הכללי. לכן אנחנו ברוך השם זוכים לראות אנשים, אלפים ורבבות מגיעים מכל העולם בשביל ההבטחה הזאת. איזה צדיקים עם ישראל, כל כך מאמינים, יש להם אמונת חכמים וכל כך רוצים להגיע לתיקון, מוכנים לנסוע לסוף העולם בשביל תיקון. הנה, יש מישהו שהבטיח, היהודים הם חכמים. מה, אני צריך להוציא עכשיו 100 אלף דולר על ניתוח? אני הוציא 600 דולר, עשו לי תיקון בנפש, בנשמה, יסדרו לי את כל החיים, למה אני צריך להתאמץ כל כך? כל זה, זה ביום רגיל. ככה, יום רגיל, לא מדברים עכשיו על ראש השנה. בראש השנה, שבא עלינו לטובה, אז רבי נחמן אומר שכל מה שאני יכול לעשות כל השנה, ולתקן את הבן אדם ולעזור לו, בראש השנה אני יכול לעשות עוד הרבה הרבה יותר מזה. ואנחנו מקבלים גם הסבר למה. רבי נחמן אומר, שבא בן אדם אחד, ובאים כמה אנשים, אז אתה עכשיו, הצדיק נמצא מולם, הוא צריך לתקן את הבן אדם הזה, אבל כשבאים הרבה אנשים, ויש התקבצות מאוד גדולה, בראש שנה, ברוך השם, מגיעים אלפים וממש רבבות אנשים מכל העולם, אז כשיש כל כך הרבה נשמות שבאות ביחד למטרה קדושה אחת, אומר רבי נחמן, המטרה הקדושה שמאחדת את כולם, היא הופכת את כולם לגוף אחד. והצדיק משתמש עם הגוף הזה, עם הכוח הזה, עם האחדות הזאת, עם העוצמה הזאת, כדי לתקן את הנשמה של כל אחד. שאם לא היו באים כל האנשים האלה, זה היה הרבה יותר קשה. אז שבאים להתקבצות כזאת גדולה, לכוח כזה גדול, זה עניין אחר לגמרי. אז עכשיו אנחנו לא מדברים דווקא על התיקון הכללי, אלא על המפגש הזה, על העוצמה הזאת. ובאמת מי שזכה להיות בראש שנה באומן, הוא ראה משהו שלא רואים בשום מקום בעולם. יהודים מכל העולם, מכל הסוגים, רחוקים, קרובים, מכל החוגים, מכל העדות, מכל הסגנונות, שככה בצורה רגילה יש שם סוגים של אנשים שבחיים לא הייתם רואים אותם ביחד, ואם הייתם רואים אותם ביחד הייתם רואים אותם תופסים כיוון אחד מהשני, לא הייתם רואים אותם בטח מתחבקים ביחד, שזה כבר ממש מוגזם. שמה כולם
ליטאים, ספרדים, אשכנזים, חסידים, תימנים, חילונים, קרובים, רחוקים, עבריינים, קוקו, צמות, שטריימלים, הכל ביחד, כל עם ישראל, וכולם מחוברים אחד לשני באהבה, בשמחה. זה דבר פלא, אין את זה בכל העולם, זה ממש דוגמה של ימות המשיח. מה זה נקרא עם ישראל מחובר ביחד למטרה קדושה? רק בשביל הדבר הזה כבר שווה לבוא לראות את התיקון הגדול הזה. ומי שבא ומתחבר לדבר הזה הוא באמת מרגיש שרבי נחמן אומר שהוא עושה תיקון לכל העולם בראש השנה. ורבי אברהם ורבי נחמן כותב שכל אחד ואחד שיזכה להגיע לראש השנה, וכל אחד ואחד שבכלל יזכה למצוא לאומן, אז יש לו חלק בהבאת המשיח, יש לו חלק בגאולה, הוא שותף לעניין הזה. כמובן יש הרבה דברים שאפשר להרחיב ולהסביר למה דווקא שם ומה רבי נחמן עושה שם ומה בדיוק קורה בראש השנה, אבל זה קצת קשה על רגל אחת. בכל אופן, נחזור לעניין של התיקון הכללי. בכל זמן, בכל מקום, יש לנו כוח מאוד גדול, התמצית, הסוד של התהילים, שמנקה את כל הכוחות בנפש, שמזכה אותנו, שנזכה באמת להיות רגילים בזה כל יום ויום.
ואתה אדוני חונני והקימני ושלם עליי
עוד ידעתי כי חפת דבי כי לא יראה אויבי עליי ואני בתומי תמכת בי ותציבני לפניך לעולם ברוך אדוני אלוהי למנצח משכיל לבני נפשי תרוג אליך אלוהים צמא נפשי לאלוהים לאל חי מתי יבוא וראה את בני אלוהים הייתה לי דמעתי לחן יומם ולילה ומור אליי כל היום היי אלוהיך אל אזכרה ואשפך עליי נפשי כי אעבור בסך את הדמעת בית אלוהים בכל לרינה ותודה המון חוגר כנס קרחה מארץ ירדן מחרמונים מעל מצהר תהום אל תהום קורא כל צינוריך כל משבריך בין גליך עליי עברו יומם יצא ואדוני חסדו ובלילה שיעימי תפילה ללחיים למה קודר אלך בלחץ אוהב ברצח בעצמותיי חרף וניצור אליי ואומרי אליי כל היום אי אלוהיך מה תשתוך אחי נפשי ומתני עליי אוכילי לאלוהים כי עוד עוד ונאי שדמים ושירים
עריכה בהפקת השיעור על ידי לב הדברים, המפיצים ספרים, דיסקים וסדנאות של ארז משה דורון, מתורתו של רבי נחמן מברסלב. מחפשים שמחה אמיתית, אמונה וביטחון, רוצים להתעורר ולהתחזק, חייגו 02-99-50,000, 24 שעות ביממה של עצות ושיעורים, מפי משפיעי דרכו של רבינו נחמן מברסלב. שחמישים אלף לנשום ברסלב.